ברשות מוריי ורבותיי, ברשות שמיים, אני הצעיר, הדל ממעס, לא יודע איך גרו אותי למקום שעמדו בו גדולים. רבותיי, רבי מאיר, אהוב לי בן, רבי מאיר הוריד הרבה תורה לעולם, הוריד הרבה פיוטים לעולם, הרבה שירה לעולם. רבותיי, אנשי אמונה עבדו, אנשי אמונה עבדו. רבי מאיר, גם האמונה הוריד לעולם. ראשית כל היהדות שלנו, ראשית כל החיים שלנו, ראשית התורה זה אמונה. איזה אמונה? אמונת חכמים, אמונת חכמים. בסיס כל התורה, כל החיים שלנו זה אמונה. אם לא נאמין באביי ורבא, אין תורה. יסוד כל התורה זה אמונה, יסוד כל התורה שלנו זה אמונה ברבותינו, בצדקותם, בקדושתם. זה לא שכל, זה לא היקש, זה קדושה, זה אור אלוהים, זה אור יקרות שירד לעולם הזה שאין בלתו. מוריי ורבותיי, יש עמוד קשה לכולנו. מי שנגיע, חשבנו שנחיה בצילו עוד שנים רבות. רבותיי, אי אפשר להאריך. באמת ובמחילה שפתחתי פי ואדבר, מה אדבר, מה אומר. רבי מאיר, אהוב נפשי. רבי מאיר, רבי מאיר, אהוב נפשי. ביום שישי באנו אליך. אבא, את אמרה, רבי מאיר, עד פה. פתחת את העיניים, אמרת, היא שאלה אותך, אתה יודע מי זה? אמר לה, כן, אמרת לה, העיר העתיקה. ואז הסתכלתי עליו בעיניים, אני כבר מסיים. הסתכלת לי בעיניים ואמרת לי, תביא לי חלק ג' איזה חלק ג'? אמרתי לך שבזוהר, של הזוהר, אמרת לי, כן, בראש, הננת. ואז פשוט לא יאומן. מי שראה אותו ביום שישי, המצב היה הסוף של הסוף. כבר ידענו מאיפה אני אביא לו חלק ג' עכשיו, לא היה לי כלום. זה בילדות, ברוך השם, זכינו לגדול על ברכי החכמים, והיינו אומרים התרזותא כל יום. אז התחלנו להגיד התרזותא שם, תנו רבנן, כשחלה רבי שמעון בר יוחאי. ואז ראית אותו, איך הוא זז כמו מנוע, איך הוא התרע כל גופה, איזה תחושה, איזה יראת שמיים, איזה חרדת קודש, איום ונורא. אחרי זה הוא אומר לי, והבת אומרת לו, אתה יודע מי פה? אמר לה, כן, כן. הוא עושה לה ככה עם הראש. ואז הוא אומר לי, אומר לי, דלה רוזה, דלה רוזה. אמרתי לו, מאיפה אני אגיד לך משהו? אמרתי מה שידעתי, ואז מסתכל עליי, זה היה פלא, כי הוא כמעט ולא דיבר. תראו מה זה אמונה, הוריד הרבה שירה לעולם, הרבה תורה לעולם. רבותיי, הוריד אמונה, אמונה. אמונה בלי ספקות, אמונה חדה, נקייה, צלולה יותר מהדעת. אמר לי, תעלצה לי ספר על שמי, כאילו לעילוי נשמתי. מי יכול להגיד דבר כזה? רק מי שבשבילו המוות זה לפתוח דלת, לעבור לדלת, לחדר מימין. המוות זה בשבילו, ותשחק ליום אחרון, זה לקטוף את הפירות. כל החיים שלו היו נצח,
היו מסורת ואחדות השם בכל רגע, אמונה, אמונה עמוקה, חדורה, באור, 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 עמוק. רבי מאיר, מה נאמר, מה נדבר, מי יודע כמה מסורות אנחנו לא זכינו לקבל ממך, והיום אנחנו קוברים אותם, מי יודע כמה מנהגים, מי יודע כמה זכינו. רק עוד משהו קטן, ממש קטן, שאני חייב לספר את זה, זה סיפור אישי באמת, כמה דייקנות הייתה לו, אבל יותר כמה אמונת חכמים. יום אחד הוא בא לומר לי, תראה, תקשיב, הייתי במרוקו, והלכתי לחפש את הקבר של רבי אלעזר ביאבילה, רבי אלעזר ביאבילה, וחיפשתי אותו, והיה שם ערבי אחד, אמרתי לו, בוא תנקה פה את הקבר הזה, אני חושב שזה זה. הוא אומר, ניקינו, ניקה את הקבר, עבד, אתם מכירים את ה... איך שהוא היה מספר סיפורים, הייתה. הייתה אף אחורה 200 שנה, הייתה שמה. הוא אומר לי, הוא נקה את הקבר, נתתי לו להביא צבע, צבא, כי אתה חזר על כל הכיתוב. אומר לי, אבל מאז, שזה קרה כבר אולי מעל לעשור, אני שואל את עצמי, היה כתוב שם, בת הרב הגאון, הדיין המצוין, המקובל, רבי אלעזר ביאבילה. אומר לי, אבל אנחנו לא יודעים אם הוא היה מקובל או לא. לא השאיר כתבים בקבלה. יש לך איזו ידיעה בנושא? אמרתי לו, תשמע, הרב, בחילה, אני לא יודע, אבל אני זוכר שראיתי משהו. הלכתי הביתה, התקשרתי לו אחרי יומיים, אמרתי לו, רבי מאיר, מצאתי. מה מצאת? אנשים לא יודעים. מרקש זה לא רק הייתה ממלכת ההלכה, מרקש הייתה ממלכת הקבלה. עם כל הדיינים שם היו יושבים ולומדים סוד. ברוך השם, גם אנחנו זכינו ללמוד עם רבי מאיר קבלה. זה היה לנו זכות גדולה. אמרתי לו, מצאתי. מצאתי כתב יד שוקן, של מכון שוקן, תכריך ענק של כל החידושים של חכמי הקבלה על סדר העץ חיים. והחידוש הראשון שם זה מפי המקובל האלוהי, כך כתוב שם. המקובל האלוהי, רבי אלעזר דיאבילה, רבי אליעזר דיאבילה. ושם הוא מתרץ קושייה גדולה של מערכו, וכך הוא פותח את כל הקובץ הזה. זאת אומרת, העורך, הוא בחר לשים את זה בהתחלה, כי יש בזה משהו מעורכי שהופך אור על כל הקובץ. הוא כותב שם, בעניין האלוקות ואחדות האלוקות, הוא כותב שם תשובה אמונית חזקה, קצרה, אולי 5 שורות, אבל אמרתי לו, אתה רואה הרב? כתוב המקובל האלוקי. הוא אומר לי, עכשיו, נח הרוחי. אמרתי לו, למה? מה? מקובל, הגאון, בסדר, מה? אצלנו כל מילה, כל תג, כל אות, יש לה מהות, יש לה משמעות, יש לה עוצמה פנימית אדירה. אי אפשר לשחק. אם הוא מקובל, יכתבו שהוא מקובל. אם לא, אז לא. יכול להיות שהוא ידע קבלה. רבותיי, זה היה רבי מאיר. כל דבר היה אצלו, נבדק עד הסוף, אבל נבדק באמונה. הוא אמר לי, האמנתי, ידעתי בכל רגע, בכל ליבי ידעתי, שאם חקקו את זה על המצבה, זה חקוק ומקובל בשמיים. אבל זה היה אצלו צריך גם כן להיחקר. רבותיי, אולי מגברים הרבה מנהגים, הרבה יסודות, הרבה שיטות פה, שלא זכינו לקחת ממנו. אבל רבותיי, צריך לצמוח מפה חזון, חזון אחרית הימים, חזון מאדם שהיה שותף לשחרור הר הבית, מאדם שהיה שותף לעשייה של שימור המסורת, מאדם שהיה שותף לכל העשייה התורנית שבארץ, אבל בעיקר, בעיקר, הוא זכה להצמיח בדור הזה אנשי אמונה. אז אפילו שאנחנו אומרים אנשי אמונה מפעדו, רבי מאיר, אני רוצה להבטיח לך דבר אחד, ממני לא עבדת ואמונתך אדירה, לא תאבד לעולם,
האמונה שלך בצדיקים, האמונה שלך בקדושתם, בתמימותם, בטהרתם, תלווה אותי לנצח. אני רוצה להודות לך על כל מה שנתת לי. נתת לי חיים, נתת לי אמונה שזה מעל הכל. אבל אני רוצה לבקש ממך עוד משהו קטן, רבי מאיר. רבי מאיר אהוב לבי, רבי מאיר שלי, רבי מאיר שלנו, בבקשה. תתפלל עלינו, יש בכוחך. יש בכוחך להתפלל עלינו. על הילדים. על האלמנה, על המשפחה, על החתנים, על הקלות, על כל הקהל הקדוש הזה, על עם ישראל, על הגאולה. לך לשם, לכיסא הכבוד הראוי לך, ותנענע אותו, עד שנשמע כל מבשר וקרוב ורחמים. ותהיה נשמתך, אז לשעתה, למקום מנוחת הצדיקים העליונים הקדושים. ומחילה וסליחה וכפרה אם לא נהגנו כפי הראוי לנהוג, וגם אנחנו מוחלים בשמי ובשם כולם, בשם כל המשפחה. תן נשמתך שרורה בצרור החיים. אמן.